יש לי שמש בלב, סיפור קצר לחורף קר, כתבה ריקי זקן. כשבאים עננים אפורים, אני נזהרת לא להמריא איתם, כי אפשר לעוף רחוק מדי, וזה מפחיד. כשבאים רעמים וברקים, אני לומדת איך רק לשתוק ולהתבונן, כי רעמים וברקים זה דבר מעניין. כשיש ימים סוערים כאלו, אני לומדת להסתגר ולאהוב את הבית שלי קצת יותר. אני יודעת שאחר כך צריך להברר. בימים של חורף, כולם מחכים לשמש שתחזור ותשיב את החמימות ואת האור. אבל לי יש שמש בלב, גדולה ומחממת ומשכיחה עם כואב. יש לי שמש בלב שזורחת, ומכל השאר אני שכחת. פתאום נעלמים העננים האפורים, ורעמים וברקים משתתקים, ושערות הופכות לזרות. כי יש לי בלב מין שמש שכזאת.